מה יש היום? למי יש יום הולדת? למדינת ישראל. באמת? ובת כמה מדינת ישראל? בשמונה ורבעי. במה? בשמונה ורבעי. בת 66? בת 63. נכון! ובן כמה אתה? בבית 3. אתה בן? בן 3. נכון. וליאוריק, מה היום נעשה בלילה? ישנים. כן. וחג דגדוג. ודגדוגים הם? וליאוריק, מה אתה מאחל היום למדינה שלנו? ליאור? תצלמי אותי ככה. אני מצלמת אותך. אבל תגיד למדינה שמה אתה מאחל לה? אני רוצה לצלם אותך. אתה רוצה לצלם אותי? כן. טוב, אז תמסור נשיקות למצלמה. איפה כזה פה? כן. תעשה נשיקות. יש לא נותן באמת נשיקות למצלמה. תביא לי.